תגיד, אחי, יש לך מושג על מה מדברים איתה? וואלה אחי, אין לי מושג. אז תני לי לראות אם הבנתי את זה נכון, גברת מאני. Give me money. כן. את בעצם טוענת שהבנק שלך נשדד על ידי פסנתרן עם טרול? אתה חושב שאני משקרת? לא, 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 מה פתאום, חס וחלילה. תראה לנו מה יש לך, יעקבי. כן, בטח. אוקיי. השעה 10:30, סניף אבן גבירול של בנק השוקוטי ברקות הומע דם. לפתע מגיע אדם עם פסנתר ממונש וממלמל לעצמו דברים אל מול הקהל הכועס. בין אותו הפסנתרן ואחד הלקוחות, איש אב בשר, התפתחו דין ודברים. במהרה הדברים נהפכו למכוערים וגלשו לאלימות פיזית. הפסנתרן חבט בחוזקה עם מבט טרול בלקוח ואילף אותו. לאחר שהלם בבחור השמן, הפסנתרן פנה לפקידה ודרש ממנה כסף תוך כדי איומים. הוא העמיס את השלל לפסנתר שלו, ואז נמלט מן הזירה תוך כדי זימור משפטים לא ברורים. כולל משהו שנשמע כמו הו בידי במ במ. זה הבחור ששדד את הבנק שלך. תרחיק אותי ממני! תרחיק אותי ממני! ויויאן, תוציאי לי צו מעצר למתי כספי. Love, love, ho, bitty bam bam. תוריד את הפסנתר מתי ואף אחד לא ייפגע. Stupid wasted, stupid wasted, stupid wasted, stupid wasted, stupid wasted, stupid wasted. המוצר הוא פשוט בידי במ במ בו, מי שלא יוכל כאן לגנוב את זה לעצמו. בידי במ במ, לעולם לא יראה פה את צבעו. בידי במ במ, במ, נו קלב לב. בידי במ במ, טי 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 טי